כך נראה אמש פיגוע ירי לעבר אוטובוס בבנימין. לפחות 7 קליעים פגעו באוטובוס, אך לא היו נפגעים. קצת אחרי אופרה בכביש 60, ושם התחיל באמת כל הבומים, ובהתחלה חשבנו שזה אבנים, ואז אחר כך הבנו שזה יותר רציני וזה ירי. קצת אחרי השעה 11 בלילה, פתח לפחות מחבל אחד בירי לעבר האוטובוס, שהסיע 8 נוסעים מירושלים לאריאל. הכביש הזה הוא כביש מאוד מסוכן, אני גם מרגישה שההתראה קצת, ההרתעה התחילה לרדת בשנים האחרונות, שזה ממש ממש כזה קשה, ואנחנו כל היום חווים את הדברים האלה, לא תמיד זה בתקשורת, אבל אנחנו חווים את זה הרבה. בתיעוד הזה שפרסמנו אמש, האוטובוס נראה בולם אחרי שככל הנראה שמע את הירי, ונראים גם הריקושטים כתוצאה ממנו. חלק מהירי פוגע בצד הימני של האוטובוס. הנהג, באמת, דיברנו איתו אחרי זה, איש באמת מדהים ממש, הוא לקח את זה כזה קצת יותר קשה, ניסינו להרגיע אותו אחרי זה, הוא תפקד מדהים, הוא המשיך לנסוע כמו שצריך כל הנסיעה. כשהגענו לצומת שלו, אז באמת עצרנו, ירדנו מהאוטובוס, ראינו בוודאות שזה ירי, והמשטרה הגיעה וביטחון. האוטובוס קו 464 הוא ממוגן ירי, ולכן לא היו נפגעים בגוף. רק אחרי זה שהבנתי שזה ירי, הבנתי שעברתי פה ניסיון לפיקוח וזה בעצם נגמר בנס. אז ההורים שלי כן, מבחינתם אין דבר כזה יותר לנסוע בכביש הזה. אנחנו קוראים לכוחות הביטחון לא לחזור לבסיסם עד שהמחבלים האלה יחוסלו ושולחם יבואו על עונשם. צריך להחזיר את הביטחון וההרתעה לכבישי יהודה ושומרון. אנחנו מחזקים ומחבקים את אנשי כוחות הביטחון שנמצאים כאן בשטח, מתפעלים לשלומם וממתינים להצלחתם. המחבל ירה מכיוון הכפר סילואד ונמלט. במערכת הביטחון עדיין לא יודעים בוודאות אם הפיגוע בוצע על ידי חוליית מחבלים או על ידי מחבל שפעל לבדו.